לחיים, לחיים, לחיים. לחיים, לחיים. היום זה גם יום הולדת של הרבי הרויאץ. בין קוף למד ה' שנים, נכנס לשנת הקוף למד וו. לפי המנהג של הבעל שם טוב, כל יום אומרים את הפרק תהילים, גם של ה... גם כל אחד ואחד וגם של הרבי. גם של הרבי הקודם, מישהו חסיד. אז אם כן, היום סיימנו את פרק קוף למד ה' והתחלנו את פרק קוף למד וו של הרבי הרויאץ. יש לזה סימן, את המעבר הזה, זה מעבר מאוד מיוחד. זה מעבר מהכל לכל. כתוב הכל, כל יעקב. הראשון, הכל, כתוב חסר, בדיבב, היקוף למד. השני, כל, כל יעקב, כתוב מלא עם וו. כתוב הפירוש בחסידות שחסר זה דרך העלאה. וו זה המשכה. זה התגלות מלמעלה למטה, אבל אם אין וו זה העלאה. זה הקול הראשון הוא קול של תפילה. תפילה זה העלאה מלמטה למעלה. אז קודם צריך להתפלל, ואחר כך מיד מבית הכנסת לבית המדרש צריך להפוך את הקול של התפילה לקול תורה. לכן הקול השני עם הוו זה קול תורה. אז ככה זה המעבר השנה של השנים. יודע השם ימי תמימים, כתוב שעצו צדיקים, הימים שלהם, החיים שלהם, זה מאוד משמעותי. אז עכשיו המעבר הוא מהכל לכל. כשמחפרים אותם ביחד, הכל כל יעקב, מקבלים גם מספר מאוד יפה שחזר דורשים אותו. את הכל זה 135, כל זה כבר 136, ביחד זה 200. 71 זה בגימטריה היריון, שזה מאמר חז"ל, שימי ההיריון הם ריש עין א' ימים כמניין היריון. אז אם כן, מתוך החיבור של כל התפילה, שזה העלאת מן, זה אישה כי תזריע, אישה מזרה תחילה, זה הכל. אחר כך יש את הכל, שזה הזכר, ואז יולדת זכר, אישה כי תזריע וידה זכר, שידה זכר זה הגאולה, זה משיח. שירו לשם שיר חדש, שיר חדש לשון זכר, שלא, כבר לא מוליד עוד גלות, חס ושלום, רק גאולה אמיתית ושלמה. אז אם כן, זה הסימן. עכשיו, הכל, כל יעקב. גם צריך לרשת את הידיים מידי עשיו. גם זה אנחנו צריכים, בשביל לבנות את ה... לתקן את המציאות. עכשיו אני חושב שזה גם קשור ליעקב שלנו פה. הכל, כל יעקב, הידיים מידי עשיו, הכל למעליותו. בכל אופן, הרבי הקודם שעכשיו הוא מעלו לו את הקוף למד הישנים, זה גם חג הגאולה שלו, והוא כותב שלא אותי לבד גאל השם, אלא כל חובבי תורה וכל מי שבשם ישראל יכונה. כל היהודים זה חג גאולה של כולנו. זה לא צריך להיות, כמו ששמענו קודם, לא צריך להיות עדיין חסיד חב"ד, זה שייך לכל עם ישראל, כל אשר בשם ישראל יכונה. ומה שהוא ביקש במכתב שהוא כתב אחרי השחרור שלו, הגאולה, הוא באמת ביקש מה שמענו קודם מפי הרב, שכולם יתחזקו בלימוד החסידות, החל מלימוד ספר התניא. שכל הגאולה זה בשביל שנלמד את הספר הזה לעומק, אליבא דנפשי, שכל אחד ייקח את זה ללב, ואז כאשר יקוים היפוץ ומהמתך החוצה, את הבעל שם תושר את המשיח, מתי התימר, הוא ענה לו,
לכשיפוצו מעיינותך חוצה. שאז כעתי מר דם על כמשיחה בחסד וברחמים, כמו שכתוב בספר הזוהר. בחי חיבור הדילך, שגם כן פנימיות התורה, בחיבור הזה שלך, תבוא הגאולה בחסד וברחמים. אז אם כן, יש עניין, גם בזוהר, ללמוד זוהר צריך בדרך של יתפרנסון מיני, שהכוונה שיבינו את זה בטוב טעם ודעת, שזה העניין של אדמו"ר הזקן והתניא, שיבינו את פנימיות התורה בטוב טעם ודעת, טוב טעם ודעת למדני. שמה שרצינו הערב זה לדבר על שתי מצוות. אנחנו יש את תרי"ג מצוות, רמ"ח מצוות עשה, שס"ה מצוות לא תעשה, וקודם שמענו גם את השם של הרמב"ם וגם רבינו סדיקון, ששניהם חוץ מהספרי חקירה שלהם עסקו במניין המצוות. לפני הגאונים, אף על פי שכתוב בגמרא שיש תרי"ג מצוות, אבל אף אחד לא עסק ממש בלמנות, בפרוטרוט, מה הן התרי"ג מצוות. ואכן יש כמה וכמה שיטות, הבהאג, רבי נשיא גאון, אחר כך הרמב״ם. היום בדרך כלל, רוב הראשונים והאחרונים אחרי הרמב״ם נקטו בשיטה של הרמב״ם לגבי המצוות, אבל פה יש תופעה מאוד מעניינת בתניא. בעל התניא, אדמו"ר הזקן, הוא פוסק, פוסק הלכה. חוץ מהספר הזה הוא גם חיבר את השולחן ערוך, מה שנקרא בעולם שולחן ערוך הרב, שכינו לו, כל גדולי הדור כינו אותו רב, רב תנא ופדיק. לכן קוראים לשולחן ערוך שלו שולחן ערוך הרב, וזה שולחן ערוך של פסק, של פסחה, פסק הלכה. וגם כתוב שגם הספר הזה, כמו שגם שמענו, שיש הרבה ספרי מוסר וספרי חסידות וספרי קבלה, יש כל מיני ספרים של פנימיות, של נאמר תיקון נפש, תיקון מידות. והספר הזה בין כולם, חוץ מזה שהוא זכה באמת להתפשט בעם ישראל, הוא מתפשט והולך, אז הוא גם כן בכל מיני נושאים, נושאים של נפש, אז הוא גם פוסק. מה זה פוסק? הוא מכריע, מכריע בין דעות שונות. ובכל דור ודור יש משה רבינו. משה רבינו הוא המכריע, כתוב. יש מושג דת המכריע. המכריע, בגמרא יהיה משה. לדת המכריע זה דת משה. התפשטות את משה בכל דרה ודרה. אז יש אחד שהוא מכריע. אז ככה הספר הזה, ככה נוהגים לומר, זה גם ספר של פסק, של פסק הלכה, חוץ מכל הפנימיות שיש כאן. עכשיו מה שמעניין, מה שאנחנו רוצים לדבר הערב, שכאן הוא פוסק שתי מצוות דאורייתא, שתי מצוות עשה, מרמ"ח מצוות עשה של התורה, שזה לא לפי שיטת הרמב״ם. כלומר שאצל הרמב״ם המצוות הללו לא נכללות במניין המצוות שלו. אבל המצוות הללו יש להם כן מקור, כלומר שיש ראשונים או גאונים קודמים שכוללים את המצוות הללו במניין של תרי"ג מצוות. עכשיו, קודם אני אומר אותם בפשטות, אחר כך נסתכל בזה, אני רוצה גם שנקרא בתוך הספר, נעיין בלשון של אדמו"ר הזקן. מצווה אחת שכותב את זה בסוף, יש, הספר הזה מחולק לחמישה חלקים. יש הספר הראשון, החלק הראשון, שהוא נקרא ספר של בינונים, שזה עבודה פנימית, בעיקר זה מדבר על אהבת השם ויראת השם. אחר יש ספר, החלק השני שנקרא שער הייחוד ואמונה, שעוסק באחדות השם, שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, אחדות הוויה, מה שנקרא ייחוד יעילה בלשון הזוהר, וברוך שם כבוד מלכותו לעולם ואל ייחוד התתה,
שזה התבוננות. אחר יש חלק שלישי שנקרא איגרת התשובה. את הרבי הקודם, הרייט של היום, אז הוא גם כן קבע שיעור יומי בספר הזה. אז היום זה היום הכי הכי טוב, מישהו שרוצה לקבל עליו ללמוד את הספר הזה, שיומד לפי התקנה של הרבי הקודם. אז עכשיו אנחנו, את מי שלומד את השיעור היומי של התניא, עכשיו אנחנו באיגרת התשובה. לומדים על תשובה. אחר יש חלק רביעי של, שנקרא איגרת הקודש. זה כל מיני מכתבים, איגרות קודש, שהרבי הזקן, אדמור הזקן, כתב לחסידים לכלל ישראל במשך כל שנות הנשיאות שלו. אחר כך, בסוף, יש עוד חלק חמישי שנקרא קונטרס האחרון, שזה הסברים עמוקים לכמה נושאים שהוא כתב אותם בקיצור בחלק הראשון של התניא, והוא מעריך ומעמיק להסביר אותם בחלק הזה האחרון שנקרא קונטרס האחרון. עכשיו שם, בחלק האחרון, הקונטרס האחרון, הוא כותב שיש מצווה, מצוות עשה דאורייתא, הוא כותב בפירוש שזה מצווה מן התורה, מצווה רמה ונישאה ועולה כולנה, זה הלשון שלו כאן. וזו המצווה לדעת, כלומר להתבונן, על מנת לדעת את מציאות ההשתרשלות, זה הלשון שלו. מאיפה לומדים את המצווה הזאת? מהפסוק, וידעת היום והשיבות אל לבביך, כי השם הוא האלוקים בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת אין עוד. אז הוא אומר שהפסוק הזה זה מצוות עשה, מצוות עשה דאורייתא. ואפשר לתאר את זה בכל מיני צורות, מה זה וידעת היום, כי השם הוא האלוקים וכו'. אבל הוא אומר שהמצווה הזאת זה מצוות ידיעת מציאות כל סדר ההשתרשלות, איך השם ברא את העולם. מראשית סדר ההשתרשלות, שזה נקרא הצמצום הראשון ולשון הקבלה, ועד אחרית, עד העולם הזה התחתון, את כל מה שכתוב בספרי הקבלה, בעיקר בכתבי האריזה. עכשיו, לפני כתבי האריזה, היה קשה לקיים את המצווה הזאת כפי שהוא מגדיר אותה. אמרנו שהמצווה שהוא כותב של מצוות עשה, כן יש מי שקדם אותו בין הראשונים. שיש מצוות עשה וידעת היום. הרמב״ם לא כולל את זה כמצוות עשה. יש לו מצוות האמנת אלוקות, שזה אנוכי השם אלוקיך, יש מצוות אחדות הוויה, שזה מצוות שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. אבל המצווה הזאת של ידיעת השם, אפשר לומר שזה כלול אצלו. אבל הוא לא מייחד את זה, וידעת היום והשיבות האלה לבבך וכולו כמצוות עשה בפני עצמה. עכשיו אם כבר אמרנו, אז מי באמת, מי אותו ראשון שאומר שזו מצווה? שזה לפני האריזה, זה רבינו יונה. יש רבינו יונה, אחד מגדולי הראשונים, בן דורו של הרמב"ן, ויש לו פירושים גם על הש"ס, תלמידי רבנו יונה, אז הוא מצטרך פרחות, ועוד יש לו פירוש מאוד מאוד חשוב על פרקי אבות, על ספר משלי, שערי תשובה, יש לו הרבה ספרים חשובים לרבנו יונה, יש גם כן הרבה ספרים, כנראה שיש פירוש על ש"ס שאין אצלנו, הרבה שלא נמצא אצלנו, לא זכינו. בכל אופן, יש ספר שנכתב בתקופת האריזה על ידי שמש בית הכנסת של האריה הקדוש, שקוראים לספר הזה ספר חרדים, צדיק מאוד מאוד גדול מיוחד, והוא שם כותב כל מיני שיטות במניין המצוות שזה לא ידוע ולא מקובל, כלומר ראשונים אחרים חוץ מהרמב״ם הידועים, שהם כתבו שהפסוק הזה היא מצוות עשה דאורייתא, שצריך לכלול את זה בתוך הרמ"ח מצוות עשה, או מצוות לא תעשה, בתוך השסע מצוות לא תעשה של התורה.
אחד מהדברים שכותב ספר החרדים, שלפי רבינו יונה, הפסוק ידעת היום זה מצוות עשה דאורייתא, ומה המצווה, איך הוא מגדיר את זה, הוא לא מגדיר את זה במילים של אדמו"ר הזקן בתניא, שזה ידיעת מציאות ההשתלשלות, אלו מילים של קבלה. הוא מגדיר את זה הרבה יותר פשוט, שהמצווה הזאת, ידעת היום, היא מצווה להתבונן בגדולת השם. עכשיו הרמב״ם אומר שחייבים להתבונן בגדולת השם כדי לקיים את מצוות אהבת השם ויראת השם, אבל הוא לא עושה מההתבוננות מצווה בפני עצמה. ואילו רבינו יונה אומר שאתה יושב, סוגר עיניים, מתבונן בגדולת השם, או לא, פותח עיניים, עמוד להתבונן נפלאות כאל יש בסוג מול נפלאות הטבע, אפילו אתה הולך, קוראים כאן נוף הידון, יש נופים, יש ארץ ישראל, אתה עומד פותח עיניים ורואה נוף מופלא ביותר, ואתה מפעל יש פה יש בורא עולם, מי ברא את זה, מי עשה את זה, אין דבר עושה את עצמו. אתה, מה זה מתבונן? מתבונן זה להסתכל חזק במשהו, כמו הפסוק שאמרנו הרגע, עמוד התבונן נפלאות גל. אתה מתבונן במשהו, מסתכל, באמת מנסה להכיר את מה קורה כאן בפנימיות, אבל הוא עומד, משתומם, מתפעל, מתפלא. אז הוא אומר שלהתבונן בגדולת השם זו מצוות עשה מן התורה, עצם ההתבוננות. עוד לפני שזה מביא לידי אהבת השם, יראת השם. יש משהו דומה לזה בחסידות ששואלים על מצוות אהבת השם. איך אפשר בכלל לצוות למישהו תאהב, תאהב את השם? או שאוהב או שלא אוהב, איך אפשר לצוות על רגש בלב? לכן כתוב שם בעל שם טוב שאינו חינמי. אם מסתכלים ברמב״ם, אז הרמב״ם כותב שכדי לקיים את מצוות האהבה צריך קודם להתבונן. לכן מה שבבחירת האדם, תכף נגיע לבחירת האדם, בחרת בחיים, מה שאדם יכול לבחור לעשות או לא לעשות זה להתבונן. להתבונן על מנת לעורר, שנקרא להוליד, ההתבוננות זה הראש, דיברנו כל הזיווג. יש בתוך הראש חוכמה ובינה, אבא ואמא. ואם הם מתחברים, מזדווגים כדבעי, מולידים רגש. זה הביטוי. אז צריך להוליד את האהבה ויראה על ידי שמתבוננים, נכון? אז אם כן, מה המצווה של האהבה? אז הוא אומר שכאילו לוקח את זה כיוון הפוך, שהמצווה, מה שבבחירה החופשית שלי, זה להתבונן. בזה שאני מתבונן על מנת, עם כוונה מכוונת, כדי להוליד אהבה, אז מה שקורה בסוף זה לא בדיוק בעיניים שלי. אבל מה שעליי לעשות זה להתבונן על מנת להוליד את האהבה, ובכך אני מקיים את מצוות האהבה. שוב, זה כיוון אחר. כאן הוא אומר שזה לא לקיים את מצוות האהבה, זה עצם ההתבוננות. השם רוצה שאתה יהודי, אני יהודי, שכל הזמן נחשוב על השם. נחשוב על השם. בלי מה שיוצא מזה. אז אם כן, יש פה משהו מאוד מאוד חשוב, הוא פוסק את זה, הוא אומר מאוד חזק שזו מצווה רמה וניסה שעולה כולנה. אבל שוב, כאן הוא מגדיר את זה שצריך מתוך ההתבוננות, כאן החידוש הוא שלא רק להתבונן זו המצווה, כדי לקיים את המצווה שבידעת צריך לדעת. וידעת היום ולדעת זה הכוונה להגיע למה שהוא קורא, ננסה להסביר את זה יותר בהמשך, מה שנקרא ידיעת המציאות של בעצם של כל סודות האריזה של השתרשלות העולמות. זאת הפעם, לפי רבינו יונה והפשט וגם הרמב״ם התבוננות זה להסתכל בטבע, שזה מעשה בראשית, או להתבונן יותר עמוק בשכלים נבדלים, במלאכים, מעשה מרכבה כבר.
אבל כאן זה כבר אחרי האריזה, אחרי גילוי הקבלה והאריזה, יש משהו מסוים, כמו שצריך ללמוד את הספר הזה. אז בשביל לקיים את המצווה הזאת, אז צריך ללמוד לפחות אוצרות חיים, שזה הקיצור של עץ חיים של הארי הקדוש. להכיר את צעירה ההשתרשתות. עד כאן, בתור הקדמה, קיצור מצווה אחת, שהוא פוסק כאן שזו מצווה מן התורה, הכל יהודי. הכל יהודי גם משמע שהכל יהודי והכל יהודיה. אין פה הבדל בין איש ואיש. יש מצווה שכל אחד וכל אחת ידע את השם ויתבונן בשם נטו. אחר כך יש פה עוד מצווה, שזה בחלק הראשון, שעושה מזה יותר עניין. בשביל להגיע למצווה שאמרנו הרגע, צריך להגיע עד סוף הספר. כאילו בחלק הכי עמוק של הספר. אבל בחלק הראשון, שהוא לגמרי שווה לכל נפש, שהוא ספר של בינונים, שכל אחד צריך לומר, הלוואי בינוני, שהיא מידת כל אדם, כך הוא מגדיר. אז הוא אומר שיש מצווה שהרמב"ן לא כולל אותה, והרמב"ן שלומדים את הפירוש שלו על התורה, פירוש הרמב"ן על התורה, פירוש חשוב מאוד, אז שם משמע שהוא כן כולל את המצווה הזאת, אבל שלומדים את ההשגות שלו על ספר המצוות של הרמב"ן, שם משמע שהוא מסכים לרמב״ם, שאף על פי שבתורה משמע שהוא מחשיב את זה כמצווה מן התורה, אבל להלוכו כנראה שהוא מודה לרמב״ם. אבל יש אחרים שכן פוסקים את זה כמצוות עשה דאורייתא, וככה הרב כותב כאן אפילו פעמיים, בפרק כ"ז ואחר כך בפרק ל', הוא פוסק שיש מצוות עשה דאורייתא קדושים תהיו, תחילת פרשת קדושים, פרשה שנאמרה בהקל לכל עם ישראל, מפאת החשיבות של הפרשה הזאת. והיא פותחת, שהכל הולך אחר הפתיחה, קדושים תהיו כי קדוש אני השם אלוקיכם, ובהמשך כתוב והתקדישתם והייתם קדושים, שבעצם הפסוק הזה, הביטוי הזה, והתקדישתם והייתם קדושים, זה כתוב בסוף פרשת שמיני קודם, וגם בסוף פרשת קדושים, כתוב פעמיים, והתקדישתם והייתם קדושים, והפרשה מתחילה, פרשת קדושים, בהקר זה מתחיל קדושים תהיו, ומה המצווה המיוחדת כאן שהרמב״ם לא קודל? זה המצווה של קדש עצמך במותר לך. שהאדם צריך לקדש את עצמו, כלומר, הפי פשוט לקדש זה לפרוש, במצוות פרישות, גם מדברים מותרים הפי תורה, ובלשון המפורסם של הרמב"ן בפירוש של החומש, לא להיות נבל ברשות התורה. זה הביטוי המפורסם שלו. אז אף על פי שהוא מאוד מאוד מדגיש את זה בפירוש של התורה, כנראה שלהלוכה הוא לא פוסק את זה כמצוות עשה דאורייתא, אבל מי כן, גם כן בשביל לדעת מי כן, צריך להסתכל באותו ספר שאמרנו קודם, שזה ספר החרדים, ושם הוא כותב שמי שפוסק את זה מצוות עשה דאורייתא זה בשם גאון ורבינו שלמה אבן גבירו. כך מובא בספר חרדים שהגאון, גאון זה גאון סתם בלי לכתוב את השם שלו, בשם גאון ובשם הרשב"ג רבינו שלמה אבן גבירו, יש מצוות עשה דאורייתא בין תרי"ג מצוות, קדושים תהיו, שיהודי צריך להיות קדוש, ושוב, בפירוש כתוב שהמצווה הזאת נוהגת הן בזכרים והן בנקבות, אין שום הבדל. ומה הכוונה שאתה צריך להיות קדוש, שאני כל אחד צריך להיות קדוש, זה לקדש את עצמי, קדש עצמך במותר לך. לא האיסורים של התורה, מה שאסור, אסור.
ממש. יידיש אומרים, רוצמן, טורמנית, טורמנית, מה שאסור לעשות, אסור לעשות, זה פשיטה. את יהודי זה צריך להיות כל כך מוטבע אצלו, שלא צריך לחשוב על זה בכלל, מה שאסור לעשות. אבל העיקר שמה שמותר, אם לא צריך אותו, לצורך הגוף, זה הביטוי, לצורך עבודת השם, אז מה שמותר מיותר. ולא רק שמיותר סתם, יש מצוות עשה דאורייתא לפרוש ממנו, לא לעשות אותו. הן באכילה, הן בשתייה, הן בכל הנאה גופנית, הן בדיבור, הן בכל החושים של הבן אדם. אבל יש מישהו שהוא שקוע רק בדלת אמות ההלכה, ולא מסתכל אפילו מחוץ לדלת אמות ההלכה שלו. אז חסידים לא נהגו כל היום להסתכל למטה לארץ. בכל אופן, בפנימיות, כתוב שדלת אמות ההלכה זה שיוויתי הוויה. לנגדי תמיד, שהדלת אמות זה דלת אותיות י' כ' ו' כ', שזה בעצם התחלת השולחן ערוך. הוא לא יצא מזה אף פעם. לא יצא אף פעם. יש ספרי חסידות לא בחב"ד, שגם שרואים, דיברנו עכשיו על השוויון, זכויות וגם חובות בין האנשים ובין הנשים. גם כתוב בספרים שרואים איש, אני רואה בעצם את ה-י-ו כשם הוויה. אם כי, כמו ששמענו גם קודם, שפרצופיהם אינם שווים, ככה דעותיהם אינן שוות. בכל זאת, כל יהודי הוא שם הוויה, שרואים, מזדמן לראות אישה, אז רואים עדנות. זה שמי לעולם, וזה זכרי לדור דור. אז כל אישה זה שם עדנות, א' ד' נון י', וכל איש זה שם הוויה י' כ' ו'. אז ככה זה אחד שלא יצא אף פעם מתוך ד' אמות של הלכה. אז אם כן, כל זה הכל חלק מקדש עצמך במותר לך. יש שיחה אחת של הרבי, שהוא אומר שלקיים את כל התורה, כל היסורים, שמה שאסור אסור, זה הכל נוגע עד להתפשטות הנפש של האדם. כלומר שזה עושה תיקון, שכל האור, כל הגילויים קוראים לזה, שמתפשטים מתוך הנפש, הכל יהיה בקדושה, הכל יהיה טוב. אבל זה לא נוגע לעצם הנפש, זה לא מגלה את עצם הנפש של היהודי, שזה נקרא היחידה, היחידה ליחדה, חבוקה ודבוקה בך. טוענת אולך, יחידה ליחדה, זה פיוט שאומרים בסוכות. מה כן נוגע לשם? קדש עצמך במותר לך. כשאדם עושה מעל ומעבר, שזה כמו לפני משורת הדין, אבל כאן לפני משורת הדין הוא, לפי הפסק הזה זה דין, זה הלכה, זה מצווה, ומי שלא עושה מקיים את זה הוא עובר עבירה, לפי הפסק הזה. המצווה הזאת יש סגולה מיוחדת שזה נוגע ומגלה ועושה תיקון, תיקון זה שזה מרביש את הדבר במציאות, גם לעצם הנפש של היהודי, של כל אחד ואחד. עכשיו יש מי ששואל בכל אופן איפה הדבר הזה כן נמצא בתוך הרמב״ם. הרי הרמב״ם כותב בהלכות דעות שצריך כל מעשה חיות לשם שמיים, באיזו מצווה? אז יש מי שאומר שזה נמצא ברמב״ם, כאילו זה כלול בתוך המצווה שהרמב״ם כן פוסק, שזה בעצם המצווה הכותרת שכל הלכות דעות של הרמב״ם, אחרי הלכות יסודי התורה יש הלכות דעות, וכמה זה הכל להסביר את המצווה של והלכת בדרכיו, מצווה להידמות אליו יתברך, מהו רחום, אף אתה רחום, מהו חנון, אף אתה חנון, מהו ערך אפיים, אף אתה ערך אפיים. אבל הרמב"ם מוסיף משהו שלא כתוב בחז"ל, מהו גיבור, מוסיף כמה דברים, אבל לענייננו, מה שהוא מוסיף, מהו גיבור, כמו שהקדוש ברוך הוא נקרא ומכונה גיבור, אז אף אתה צריך להיות גיבור. מה זה גיבור?
גיבור זה כמו שכתוב בפרקי אבות, איזו גיבור הכובש את יצרו. והוא כותב שלהיות גיבור זה לכבוש את היצר, גם כן לא להרבות בדברים מותרים. אתה לא משתמש בביטוי, אבל זה בדיוק אותו עניין, לא להיות נבל ברשות התורה. עכשיו, אז לכן אומרים בצדק שהוא כן כולל את העניין הזה. זה הגיבור להידמות לשם בתור גיבור, שזה גם כן אצל חז"ל, לפי פירוש הרמב״ם, זה תנאי בנבואה. הרי נביא צריך להיות חכם וענב וגיבור ועשיר. אז הפשט של חז"ל, וגם למשל הר"ן בדרשות שלו, מאוד מאוד חולק על הרמב״ם, שהפשט שזה גיבור בשרירים. צריך להיות גיבור בגוף. משה רבנו שמרים את המשכן לבד, הוא גיבור בגוף. ועשיר גם צריך להיות עשיר, בחשבון בנק צריך להיות עשיר. הרמב״ם אומר, זה הפשט. אבל הרמב״ם כותב שלא, בשביל להיות נביא צריך להיות גיבור, איזו גיבור הכובש את יצרו, בנפש. אני קוראים לזה התקפיה, והתקפיה זה המצווה הזאת, קדש עצמך במותר לך. ומה זה עשיר? צריך להיות אין עשיר אלא בדעת. או, כמו גם שכתוב בפרקי אבות, איזו עשיר השמח בחלקו. בכל אופן, הרמב״ם כותב שעל המצווה, גם כן מצוות עשה דאורייתא, והמצווה הזאת הוא ממש כותב בפירוש שהיא נוהגת, גם החינוך שמביא אותו, היא נוהגת גם בזכרים וגם בנקבות, כלומר שגם איש צריך להיות גיבור וגם אישה צריכה להיות גיבורה. ומה זה להיות גיבור וגיבורה? זה גם כן, זה קדש עצמך במותר לך. בכל אופן, יש ראשונים שעושים מזה מצווה תעשה בפני עצמה. כלומר שיש גם את המצווה של להידמות אליו, ויש גם את המצווה הזאת של קדושים תהיו. שיהודי מצווה להיות קדוש. כל היהודים אנחנו עם קדוש, ממלכת כהנים. עם קדוש צריך להיות קדוש. ואיך האדם הוא קדוש? הוא מקיים את הקדש עצמך מותר לך. עכשיו יש גם כן צריך לציין שכתוב בחסידות וגם כתוב כאן בתניא שיש לפעמים בגמרא גם כתוב שהחכמים יודעים איך להשתמש בהנאות של העולם הזה כדי להרחיב את דעתם לעבודת השם, כמו לאכול בשר שמן בשביל להרחיב את הדעת, כך הרוב כותב בגמרא, או לשתות יין מבוסם בשביל הרחבת הדעת, או עונג שבת. אז יש כזה דבר, ואז איך, לפי זה איך מפרשים קדש עצמך במותר לך? מפרשים את זה שצריך להמשיך, זה לא פשט, זה דרוש, שקדש עצמך במותר לך, צריך לקדש את עצמך כאשר אתה עושה את המותר לך, לא שאתה פורש מן המותר לך. אתה פשט הוא קדש עצמך במותר לך שמידת הפרישות לפרוש. אבל הדרוש הוא, זה, על זה כתוב שאין כלל שאין בו יצא מן הכלל. לכן גם כן אפשר להבין, גם לשיטת הרמב״ם, למה קשה למנות את זה כמצווה. אם מונים את זה כמצווה, אז מאוד מאוד קשה לומר שיש יוצא מן הכלל. אבל אם משאירים את זה קצת פתוח, הקדש עצמך במותר לך, אז אמנם יש כלל, והכלל הוא כלל, אבל יש גם כן יכולת שיוצא מן הכלל. כלומר שיוצא מן הכלל, כמובן בתור, פשוט לקרוא את זה אחרת, את המשפט. שקדש עצמך במותר לך, זה להמשיך קדושה, בתוך המותר, שכאשר המותר הזה הוא מרחיב את הדעת לעבודת השם. דווקא בתלמוד ירושלמי כתוב שאדם ראה משהו טעים ולא נהנה, אז הוא עתיד לתת את הדין על זה. אז גם כששואלים כל ספרי המוסר, לא רק בחסידות, איך זה יתאחר, איזה מין דעה זאת, מה, כל דבר נחמן שמושך אותי נסיר לחטוף אותו, חטוף ואכול. זה גם כן, הירושלמי זה מוכין, דאבא, מדרגה גבוהה, זה תורת ארץ ישראל, זה משהו מיוחד.
שזה באמת שהאדם יודע, יש לו, הידיעה שלו זה, אנחנו קוראים לזה מודעות טבעית בטבע היהודי שלו, הבריא, הוא משתמש בזה לשם עבודת השם. משהו, דרך זה הוא מכיר את השם, הוא מודה לשם. הוא מברך את השם. יש צדיקים שאמרו שכל מה שאוכלים זה שהוא אומר ברכה לפני שהוא אוכל, זה לא שהוא אומר את הברכה בשביל לאכול, הוא אוכל בשביל לומר את הברכה. זה הזדמנות בשביל לברך את הקדוש ברוך הוא. כך הוא רב זעירא עוצם 100 תעניות לשכוח תלמוד בבלי כדי לזכור את תלמוד ירושלמי. יש פירוש אחד שהוא צם 100 תעניות לשכוח את הפשט של קדש עצמך במודע לך, שזה פרישות, שזה ראש התלמוד בבלי, מוכין דאמא, כדי לזכות מהפירוש של תלמוד ירושלמי, שזה קדש עצמך במודע לך, להמשיך להחדיר את הקדושה בתוך המודע. עכשיו, אחרי כל הדרוש הזה, עדיין בספר התניא הוא לא מתכוון לדרוש הזה. שהוא כותב כאן, הוא פוסק שכשיש מצווה שאדם יעשה איתקפיה, קוראים לזה איתקפיה, וזו מצוות עשה דאורייתא, ושוב הוא מדגיש את זה פעמיים בתוך הספר הזה, וזה משני פסוקים, קדושים תהיו, והפסוק השני זה והתקדישתם והייתם קדושים. אז תכף נקרא את זה. עד כאן מה שהקדמנו, שיש פה פסק, שני פסוקים, פסק, שתי מצוות, עשה דאורייתא בין רמת מצוות, שהרמב"ם לא כולל אותן. אבל כל אחד יש לו אסמכתא של ראשונים קודמים. שזה שיש מצווה לדעת את לדעת את השם, כלומר, לדעת סדר ההשתרשלות, זה בידעת היום. והמצווה שקדש עצמך זה קדושים תהיו. עכשיו בהמשך מה שאנחנו רוצים זה גם היות שיש פה תופעה מעניינת כל כך, אז אולי מה הקשר בין שתי המצוות האלה? למה דווקא אלה? הרי יש עוד הרבה מצוות שראשונים חוץ מהרם קודדים והרם לא קודם. גם מצוות מאוד מעניינות שאולי נזכיר כמה מהן. יש כל מיני מצוות שאיתה הרמב״ם זה לא נכלל, ואיתה האחרים, ראשונים האחרים זה כן נכלל. יש עוד מצוות מאוד מאוד יפות, כאילו מיוחדות. אבל כאן, האוטורי בבטניה, שתי המצוות האלה. קדושים תהיו בידעת היום. נתחיל לקרוא את המצווה שבקונדרס האחרון, המצווה שידיעת השם. כאן בקיצור הוא אומר שיש לקיים מצווה בפועל, כמו לקחת את רוג, 4 המינים של סוכות, ולברך ולנענע את הנולד והמינים. כשאדם לוקח את האתרוג ביד, אז הוא כותב שהוא תופס ממש בהתלבשות הכלים דמלכות האצילות בתוך המציאות הגשמית של הפרי הזה, הפרי עץ הדרה האתרוג, ממש תופס אלוקות ביד שעושים מצווה. מהות האלוקות תופסים ביד. הוא אומר שאני לומד את ההלכות של הלולב והאתרוג, אז גם כן צריך להבין את זה בדיוק. ותוך כדי שאני לומד את ההלכה אני גם מצייר את החפצה של המצווה. אז גם יש פעם מחשבה בדיבור שלי שאני לומד תפיסת מהות של האלוקות, בלימוד ההלכה של המצווה. עכשיו הוא אומר שכשם שיש ללמוד את ההלכות, אז יש גם כן מצווה ללמוד את הכוונות, שאלו הסודות של המצווה, שזה לא גרע מלימוד ההלכה, רק מה ש...
כשלומדים את הכוונה או את הסוד, אז אין שם תפיסת המהות, רק ידיעת המציאות יש. עכשיו, חוץ משלוש אלה, שזה קיום המצווה בפועל ולימוד הלכות, הרי בלי ללמוד אני לא יכול לקיים אותו, גדול תלמוד שמביא לידי מעשה. וגם כן לימוד הכוונה, שזה גם מצווה, הכל מצווה, אבל חוץ מכל שלוש אלה יש משהו עוד יותר מהכל, שזה עצם לימוד סודות הבריאה, מעשה בראשית, מעשה מרכבה, שזה ללמוד את, ללמוד, עד שאני יודע, עד שיודע ממש בידיעת המציאות, איך נראה, איך הוא מגדיר ידיעת המציאות, את מציאות השתרשרות העולמות מריש כל דרכין ועד סוף כל דרכין, איך השם ברא את העולם. אחרי שהוא אומר שיש מעלה בקיום המצווה בפועל, שתופסים את המהות של האלוקות בתוך האלוק הגשמי הזה, וגם שלומדים את ההלכות, וגם שלומדים את הסודות. הסודות זה שייך למצווה, ולכאורה ידיעת המציאות של ההשתלשלות זה מופשט. זה לא שייך לאיזה מצווה מעשית, איזה חפצה של מצווה. אז הוא אומר ככה, אלא שידיעת המציאות מההשתלשלות היא גם כן מצווה רבה ונישאה, ועד הרבה עולה על כולנה, כמו שכתוב וידעת היום חולו, דע את אלוקי אביך חולו. זה פסוק בדברי הימים שדוד המלך אומר לשלמה המלך בתור צבא, הוא אומר לו, שלמה בני, דע את אלוקי אביך ועודהו בלב שלם ובנפש חפיצה, כי כל הרבבות עולש השם וחודו. פסוק חשוב ביותר, ושם כתוב דע את אלוקי אביך ועובדהו בלב שלם. לכן הוא כותב כאן שהמצווה הזאת היא מביאה ללב שלם, שזה בעצם לשון הפסוק, שיודעים את האלוקות, דע את אלוקי אביך, לא כתוב לאהוב אותו עדיין, רק לדעת אותו. יש מצווה לדעת אותו, וזה מביא ללב שלם. שהוא העיקר, עיקר היהדות זה שיהודי יהיה קשור לקדוש ברוך הוא בלב שלם. עכשיו הוא מגדיר, מה התכוונתי ידיעת מציאות ההשתלשלות? מה זה נקרא ידיעת המציאות? זה לא רק ללמוד את הספר ולהיות בקי בספר, באותיות הכתובות בספר. הוא אומר שהשגת המציאות הוא להפשיט מגשמיות חולו. הוא אומר את זה בשתי מילים, אבל זה שתי מילים החשובות ביותר, שזה בעצם יסוד היסודות של כל לימוד החסידות, את חסידות חב"ד במיוחד. שאפשר ללמוד את ספרי הקבלה, אבל לתפוס את זה כפשט, ושם הפשט הוא שחסד זה יד ימין למעלה, וגבורה זה יד שמאל למעלה, וכך הלאה וכך הלאה. וקוראים לזה, מי שתופס את זה בפשטות, בחיצוניות, אז קוראים לזה הגשמת האלוקות. יש בזה הגשמה. כנראה שהאריזה לא היה לו מנוס, אלא להרביש את הדברים בהגשמה, אבל לקרוא ולהבין ולהיות פרקי בכל העמידים וכל הדימויים, שזה הכל דברים גופניים, אז הוא אומר שאין בזה שום מצווה. לא קיימת שכלום. לא רק שלא קיימת מצווה, יכול להיות שזה אפילו לקריאות. לכן הבעל שם טוב אומר שצריך מאוד מאוד להיזהר שלומדים את הקבלה, לא להגשים את האלוקות. לכן בשתי מילים הוא אומר שקיום המצווה הזאת זה רק אחד שמכיר את הסודות, לא הסודות של המצווה, שזה חלק מלימוד המצווה הוא כתב קודם, אלא סודות
לשם סודות, סודות של איך השם ברא את העולם, אבל הוא מכיר את זה בהפשטת הגשמיות. עכשיו, בשביל זה ניתנה חסידות חב"ד, זה החידוש של חסידות חב"ד, אבל גם כן רצינו לדבר על זה. חסידות חב"ד הוא מסוגל, המטרה שלו זה להכיר את כל הנושאים של הקבלה, אבל להפשיט מגשמיות. הוא משתמש בביטוי הזה עוד פעם אחת באיגרת הקודש. שצריך לדעת איך להפשיט מהגשמיות. זה לא פשוט איך להפשיט מהגשמיות. אבל בלי זה לא קיימת את המצווה הזאת. המצווה שהיא מצווה רמה וניסה. עכשיו, רק שזו, עכשיו הוא כותב מה שאמרנו קודם, שהוא קובע או פוסק כאן כדרכו שהוא פוסק, רק שזו היא מצווה אחת מתרייג. אז הוא כותב אפילו שיש מצווה אחת מתוך תרייג מצוות התורה, שזה לדעת את השם, וידעת היום דעת אלוקי אביך. והרי האדם צריך לקיים כל תרייג, אנחנו פה למטה לקיים את כל תרייג מצוות התורה, לפי שאין השתרשלות המלכות חיצוניות. עכשיו הוא משתמש שוב במילים של קבלה, שאמרנו שהחלק הזה, קונטוס האחרון, הוא החלק העמוק ביותר כאן בתניא. לכן צריך להרבות בלימוד כל התרייג וקיומן בפועל, צריך ללמוד את כל המצוות ולקיים את כל המצוות בפועל. לכן גם הרבי כל כך רצה שחוץ מהשיעור תניא היומי, שגם יש שיעור רמב״ם יומי, כלומר שהרמב״ם כתב בפירוש שהספר שלי זה כדי שכל יהודי, יהודי פשוט, יוכל להקיף את כל תרי"ג מצוות התורה, לדעת מה הן המצוות ואיך לקיים את המצוות בפועל. יש מצווה אחת שהיא רמה וניסה ועולה כולנה, אבל זה לא במקום של המצווה אחת שרמה, צריך את כל המצוות לקיים. צריך לקיים אותה בפועל ממש במחשבה, דיבור ומעשה. כשאדם חושב מצווה ומדבר מצווה ועושה מצווה, אז הוא מוריד את אור האצילות, את האלוקות, לעולמות בריאה, יצירה, עשייה. בריאה זה כנגד המחשבה, יצירה כנגד הדיבור, ועשייה כנגד המעשה. ועד כאן קראנו את הקטע שהוא פוסק שהמצווה הזאת של ידיעת השם היא מצווה מבין תרי"ג מצוות התורה, רק שהיא מצווה, כמה שהיא חשובה, והיא מצווה אחת. צריך את כל המצוות לקיים, כמובן, הוא פשוט. עכשיו אמרנו שמי שקדם אותו בזה, שהוא מונה את וידעת היום כמצוות עשה דאורייתא, זה רבנו יונה, מובא בספר חרדים. והוא כותב, אחרי שהוא כותב את הפסוק בתורה, הרי כל המצוות יוצאות מפסוקים בחמישה חומשי תורה, תורת משה, שאין נביא רשאי לחדש מצווה אחרי משה רבנו, אבל נביאים מסמיכים פסוקים גם מענק, כמו שהוא כאן בעצמו, אחרי שהוא כתב וידעת היום, אז הוא מיד הביא עוד פסוק מענק, מדברי הימים, דע את אלוקי אביך, ועובדי עבודה שלם. עכשיו אותו הדבר רבנו יונה, אחרי שהוא מביא את הפסוק, וידעת היום שזו המצווה להתבונן בגדולת השם, אז הוא אומר שזה כמו שאמר דוד המלך בספר תהילים, השם משמיים השקיף על בני אדם לראות היש משכיל דורש את אלוקים. זה פסוק שבעצם הוא מובא, הוא כתוב פעמיים בתהילים. קודם כתוב הוויה, כתוב אותו הדבר, רק שההבדל היחיד הוא המילה הראשונה, אם זה שם הוויה או שם אלוקים. בסוף, בשני הפסוקים זה שם אלוקים. חוץ מהשינוי הזה, זה עוד בעוד, אותו פסוק ממש. השם, הפסוק הראשון זה שם הוויה, השם משמיים השקיף על בני אדם, לראות היש משכיל דורש את אלוקים. הפסוק השני הוא אותו הדבר, רק שזה מתחיל אלוקים. אלוקים משמיים השקיף על בני אדם לראות היש משכיל דורש את אלוקים.
למה הוא רוצה את הפסוק הזה? בגלל שהוא מבין שמתוך הפסוק הזה רואים שהשם רוצה, מה שהשם מחפש בעולם, הוא מחפש משכילים. שלא משכילים מה שחושבים משכילים. וזה המקור לז'רגון החבדי, שמי שלומד ומבין טוב חסידות קוראים לו משכיל. אשרי משכיל הדעת. המשכיל הכי גדול בחסידות חב"ד היה רב אייזק מהומר, אחד מגדולי החסידים, שהיה הכי עמקן בתורת החסידות, כתב הרבה ספרים. אז כאילו זה משהו שאדם איפה ראינו שיש עניין להיות משכיל? דבר אמרנו שכדי להבין טוב את המצווה הזאת, החידוש שבמצווה הזאת, החידוש הוא שזה לא רק בשביל להוליד רגש. את ההתבוננות כאן זה לא רק בשביל להוליד אהבה ויראה, זה התבוננות לשם התבוננות. התבוננות להיות משכיל. לכן הוא מביא את הפסוק הזה שאלוקים, או הוויה, משמיים, השקיף על בני אדם, הוא מחפש את כל היהודים, את כל הבני אדם. היש מסקל, האם יש פה איזה מסקל אחד? מה זה מסקל? שדורש את אלוקים, מי שדורש את השם. יש פסוק, בכל ליבי דרשתיך. על הספר התניה הזה, הוא כותב שכל בדף השער של הספר, הוא אומר שכל הספר הזה הוא מיוסד על הפסוק, כי קרוב אליך הדבר מאוד בפיך ובלבבך לעשותו. זה בא בשביל להסביר איך הוא קרוב מאוד לכל אחד ואחד, עבודת השם הפנימית. יש ספר מקביל של אדמור האמצעי, הבן שלו, של אדמור הזקן, שנקרא שר הייחוד. וזה הספר בחב"ד שבא על מנת לקיים, שכל אחד ואחד יוכל לקיים את המצווה הזאת של ידיעת המציאות בהפשטת הגשמיות של כל סדר ההשתלשלות של האריזה, מאור אינסוף שלפני הצמצום עד השלשול שבים בתוך העולם הזה התחתון, שאין תחתון למטה ממנו. קוראים לזה שער הייחוד. זה הספר המקביל לעץ חיים של האריזה, שפשוט עובר שלב אחר שלב, דרגה, עולם, פרצוף, אחרי פרצוף, מסביר את כל סדר הישר. עכשיו הוא כותב גם בדף השער שהספר הזה הוא מיוסד על הפסוק בכל ליבי דרשתיך. בשביל מה צריך ללמוד את כל סדר הישר? בשביל מה צריך להיות מקובל? במקובל זה לא אחד שכותב קמאות, עושה מייפס, כאילו. ובאו זה אחד שבאמת, שהוא מכיר, הוא יודע את השם, מכיר את כל סודות הבריאה שנתגלו מן השמיים לגדולי הדורות, במיוחד לארי הקדוש, ויודע את זה בהפשטת הגשמיות. יש משהו דומה לביטוי הזה, הפשטת הגשמיות, שמקובלים לא בבית מדרש החסיד ומשתמשים בו, זה משהו פשוט כמו הרמח"ל והגר"א, שצריך להפשיט את או צריך להכיר את הנמשל מתוך המשל. והגר"א, הגאון מווילנה, אמר שזה כל כך קשה וחידוש, שבתחילה, זה משהו קשה לומר אותו אפילו, מה שבתחילה הוא היה מסופק, אפילו מרב חיים ויטל היה ידע את הנמשל, שהוא רק ידע את המשל. עכשיו, המושג הזה, בסוף הוא השתכנע, כלומר, הוא נוכח לדעת שרב חיים ויטל, התלמיד המובהק של הארי, ודאי וודאי ידע והשיג את הנמשל מתוך איזה דרוש אחד שהוא כתב. בכל אופן, הלשון וחסידות זה מה שאמרנו כל הזמן, נקרא הפשטת הגשמיות. שאז אתה משיג ממש את הנמשל מתוך המשל.
עכשיו זה נקרא, זה משכיל שדורש אלוקים. השם מחפש כזה משכיל. לכן, שוב, זה הפסוק של הבן יונה מביא. אחרי שהוא מביא את הידעת היום, הוא כותב פסוק הזה. אחר כך הוא כותב עוד פסוק, שלישי, שזה פסוק שכן נדרש הרבה בחסידות, ואפילו מובא הלוך למעשה, שצריך לכוון את זה כל יום שאומרים שמה ישראל, פסוק בישעיהו, שאו מרום עיניכם וראו מי ברא אלה, וכו'. אומרים ששאו מרום עיניכם ראשי תיבות שמע. זה אף פי ששמע זה חוש השמע, חוש השמיעה, אבל יש בזה, בתוך השמע הזה יש גם כן שאו מרום עיניכם וראו מי ברא אלה. מה זה מי ברא אלה? זה ברא אלוקים. מי אלה? זה אותיות אלוקים. מי ברא אלה? ברא אלוקים. בכל אופן, רבינו יון מביא את שני הפסוקים האלה. אחרי שהוא כותב ידעת היום, הוא כותב, השם משמיים השקיף על בני אדם לראות היש משכיל דורש את אלוקים. ואחר כך הוא כותב, שאו מרום עיניכם וראו מי ברא אלה וכו'. זה מצווה. עכשיו, אם כבר הזכרנו את רבינו יונה מתוך ספר חרדים, אז יש, אמרנו שיש עוד כמה מצוות מאוד מאוד מעניינות, כאילו חשובות לדעת, שיש מישהו אומר שזה מצווה תעשה מן התורה. עכשיו, מן הסתם, גם החסידות סוברת ככה, רק שאין כאן משהו מפורש בספר הזה שהוא פוסק את זה. בכל אופן, היות שהגענו לרבינו יונה, נאמר ממנו עוד שלוש מצוות. אפשר לשאול משהו, סליחה? כן. כל הספרים, ספרי הקבלה המקובלים של רב חיים ביתר, אין, הנמשל לא מופיע כמעט בכלל. זה ברמח"ל אולי. נכון. ויש הרבה ציבור גדול שלא מלמד רק את זה. נכון. הרמח"ל הוא הראשון שהבין שחייבים, מה שחייבים, הגיע הזמן שחייבים לחשוף את הנמשל, את הפנימיות. מה שהרב אומר, כל אלה שלומדים את הספרים הרגילים, של הספרים הרגילים של הרב חיים ויטל, שאין הפשטה, יש שם, זה לא מוגשם שם, אבל אין נמשל. יש רק סדר, סדר כזה, והריכות, הרמח"ל גם אומר שלא צריך להיכנס לכל פרטי הפרטים וכו', כך הוא אומר בקלח. אז מה זה, אז זה הרב אומר שזה לא הדרך הזאת. לפי הדרך של החסידות, כתוב בשורש מצוות התפילה, בדרך מצוותיך, אתה מרצת כמעריך בזה, שאינו חינמי, הוא כותב בפירוש, אבל שם טוב, מאוד יסיר לא ללמוד את הישר את כתפי האריזה, את כתפי רב חיים ויטל, אחד שאין לו חוש, אין לו כאילו רקע בלימוד, אז לא היה לימוד עדיין נתניה בזמן הבא שם טוב. אבל היה כמו שאתם בספרים הסברתם, היה רב ותלמיד. רב חיים ויטל זה רב מסר לתלמיד, הרב שמוסר לתלמיד, אז הוא מוסר לו את הנמשל. מה שכתוב בספר, הבעל שם טוב יסיר, לא לומדים ישר את כתפי האריזה מתוך הספר. צריך רב, אחר כך יש את הספרים האלה של חב"ד, שהמטרה שלהם זה הפשטה ושלילת ההגשמה של, לא יהיה בזה הגשמה. אחרי שאדם בקיא כאילו שתמיד, הנה ברוך השם יש בהרבה תלמידים כן ירבו, כולנו תלמידים, מה הסדר? לא לומדים, לא אומרים לתלמידים קודם ללמוד כתפי האריזה. אומרים לתלמידים קודם להיות בקיאים בהרבה חסידות, הרבה מאמרי חסידות, חוץ מספר התניא. אחרי שכמו שהרם כותב שכל מיני צריך מעלה את קריסו ושאר סופרסקים, לפני שהוא לומד קבלה, אז גם בחסידות קודם צריך למלא את קריסו ממש בחסידות, לפני שהוא נוגע בכתבי האריזה. אבל בספרי כן. החסידות ההתייחסות היא בעיקר הדברים, איך שהם פועלים בנפש, לא לסדר השתלשות.
הדוגמה הכי פשוטה זה מה שאמרנו קודם, שבקבלה אתה לומד, זה לא רק האריזה, זה פתח אליהו, זה הזוהר, שחסד זה דבר ימינה. עכשיו, רק להבין שחסד, שדבר ימינה, זה מידת האהבה בנפש. את הפסוק אומר, מבשרי איך זה אלוקה. אז יש פעילות שמבשרי זה הגוף, הגוף הבשרי, והחסידו אומר לו שבשרי זה הלב בשר. לב בשר זה המידות המתוקנות של הנפש. מה שיד ימין, אני לא צריך לשאול יד ימין, אני אומר יד ימין, מה שבא לי לכוח המדמה זה מידת האהבה. ימינו תחבקני, זה חיבוק. ברגע שאיפשר, זה כבר הפשטה. כאילו שאני לא חושב על יד ימין כיד ימין, אלא כחיבוק, כוח שמחבק. ואהבה, ואהבה זה כבר סוגיה עצומה, יש אין ספור דרגות של אהבה. אז זה סוגיות על גבי סוגיות, כמו שיש גמרות שלמות, אז ככה ניקח רק את מידת האהבה, זה מסכתות שלמות של אהבה. מה זה בכל לבבך, מה זה בכל נפשך, מה זה בכל מודך, וכך הלאה, וכך הלאה. עכשיו, ברגע שחושבים על האהבה, זה ביחס לחסד דבר ימינה, זה כבר הפשטה. זה מבשרי איך זה לא. בכל אופן, אז היינו פה באמצע רבנו יונה. עכשיו, אנחנו דורשים משהו לכל רבנו יונה, שכמו שיש לו את המצווה הזאת, שהוא ידעת היום, לפי ההגדרה שלו, פשוט להתפונן בגדולת השם, אז יש לו עוד מצווה של מצווה הכרתית, של ההכרה, שאנחנו יודעים שיש זכירות, שיש זכירות, אבל יש לו מצווה לזכור משהו שלא כתוב במקום אחר, זה פסוק בתורה, אבל אף אחד לא עושה מזה מצווה תעשה דאורייתא, רק הוא. וזו המצווה לזכור תמיד את חסדי המקום איתנו, מה שהשם עשה איתנו חסד. הוא כותב כל שכן וכבחומר מה שהשם עושה איתנו חסד כל יום ויום. והוא לומד את זה מהפסוק פרשת עקב, לפני לא על הלחם לבדו יחיה אדם, שכתוב על המן, כתוב זכרת את השם אלוקיך, אשר הוליכך בדרך 40 שנה במדבר וכולו. אז מהפסוק הזה, וזכרת את השם אלוקיך אשר הוליכך בדרך, הוא אומר שזו, מהפסוק הזה הוא מונה את זה כמצוות עשה דאורייתא, ומה צריך לזכור? צריך לזכור מה שהשם עשה איתי חסד, הכל צד ושב, כל המבט מסעות, כמו שגם רש"י כותב את זה, כל המסעות זה כמו אבא שלוקח את הבן, פה הוא חלה ופה היחד, וכל פעם האבא עושה חסד עם הבן. אז ככה יש מצוות עשה מן התורה, אומר רבנו יונה, כל הזמן לזכור את החסד שהשם עשה איתנו בעבר, ואחר כך הוא אומר, כל שכן וקו החומר, החסד שהשם עושה איתנו מדי יום ביומו. אז רציתי רק לומר את זה, עוד שפתחנו את הספר חרדים בשביל רבנו יונה, אז ראינו שם עוד כמה דברים טובים שכדאי כבר להזכיר אותם, שיש לו מצווה של לזכור את חסדי השם. זה חלק מהיהדות, מעצם היידיש כאלה יהדות של כל אחד ואחד, שיזכור שהשם עושה כל יום השם עושה איתנו חסד הכי גדול. גם במדבר, שהולכים במדבר הגדול והנורא, מלא נחשים והקרבים וכל מרים בישים, בכל אופן השם שומר עלינו, עושה איתנו חסד. כל שכן בקו החומש, מגיעים יותר קרוב למנוחה ולנחלה שנכנסים לארץ ישראל. מה עוד יש לו? יש לו עוד מצוות עשה, שהזכרנו קודם את הפסוק, רק לא אמרנו שזה מצוות עשה בשבילו.
יש לו מצוות עשה שזה קצת פלא שאף אחד לא מזכיר את זה כמצוות עשה. אני כתוב בסוף משנה תורה, כלומר שברים, ראי נתתי לפניך היום את החיים ואת הטוב, את המוות, את הרע, ובסוף כתוב, ובחרת בחיים. עכשיו, ובחרת בחיים לפי הרמב״ם, ועוד הרבה פסוקים, זה משהו כללי, שזה כולל את כל התורה כולה, ולכן זה לא נמנע כמצוות עשה ספציפית, מיוחדת. אבל הנה בא רבינו יונה והוא אומר שהשתי המילים האלה, ובחרת בחיים, זה מצוות עשה מבין תרי"ג מצוות התורה, מה הגדר של המצווה הזאת, ובחרת בחיים, שאם בא לידך איסור ואתה פורש ממנו, קיימת את המצווה ובחרת בחיים. בגלל שכתוב שנתתי לפניך היום את החיים ואת הטוב, ואת המוות ואת הרע, וכולו וכולו, ובחרת בחיים. עכשיו, אם כן, למה גם רצינו את זה? בגלל שזה גם מקביל קצת, הוא לא כותב שקדושים תהיו זה מצוות הזה. זה בשם גאון, רבינו שלמה בן גבירו אמרנו, לא רבינו יונה. אמרנו שלרמב״ם כנראה זה נכלל בתוך להידמות להיות גיבור, כמו שהשם הוא גיבור, גם אתה תהיה גיבור. אבל כאן רבינו יונה לכאורה הוא עושה מזה מצווה בפני עצמה, הוא לא קורא לזה קדש עצמך, אבל לכאורה זה יוצא, לגבי איסורים זה ודאי כולל, את החידוש של קדש עצמך זה במותר לך, שגם במותר. כאן הוא רק אומר שברגע שבא משהו שזה אסור לפניך ואתה פורש ממנו בכוח, אז קיימת מצוות עשה דאורייתא של ובחרת בחיים. עכשיו אפשר לומר, וזה צריך לצרף את דעת הגאון, שאם באמת יש מצווה של לקדש את עצמך ומותר לך, אז בעצם גם זה אסור. אז גם כן ברגע שאתה מקיים את זה, אתה מקיים לדעתו את המצווה של ובחרת בחיים. עכשיו הוא כותב את זה לגבי ייסורים, אבל לכאורה אפשר גם לומר לגבי דברים חיוביים, מצוות עשה גם כן. שאם יש איזה יצר לא לקיים מצוות עשה, או שזה קשה, יש קושי מיוחד בקיום מצוות עשה, ואתה מתגבר על הקושי, ואתה מקיים את המצווה, אז קיימת ובחרת בחיים, בחרת בחיים, שזו המצווה, הרצון של השם. אז אם כן, יש לו עוד מצווה, כאילו מצווה מיוחדת, מתוך שתי המילים, ובחרת בחיים. עכשיו עוד דבר רביעי, נעשה מזה איזה סדר שיוד כבבקה, יש לו מצוות לא תעשה, שהרמב״ם לא מונה, הרמב"ן כן מונה את זה, אבל הוא מפרש את זה אחרת. וגם כן, רק בחרנו עכשיו מצוות כלליות, שבדרך כלל הרמב"ם, בגלל שזה כללי, הוא לא מונה את זה. כללי, הכוונה שכולל כל התורה כולה. אבל כאן יש כאילו פסוקים כלליים, שיש ראשונים שעושים מזה מצוות עשה או מצוות לא תעשה, במניין של תרי"ג. ומה המצווה, מה הפסוק הזה? זה הפסוק, ישמר לך פן תשכח את השם אלוקיך. מצוות לא תעשה, תשמר ופן זה לא תעשה. מצוות לא תעשה, אסור לשכוח את השם. אפילו לרגע אסור לשכוח את השם. אמרנו, הרמב״ם לא כותב את זה, זה לא מצווה אצל הרמב״ם. אצל הרמב״ם זה מצווה, ואצל בן גילו, גם החותן שלו, זה, שזה רבינו יונה, זה כן מצווה, רק שהרמב״ן אומר שפן תשכח, הכוונה לא להעלות על הדעת מחשבות של כפירה או ספק באמונה בשם ואמונה בחידוש העולם. ככה הרמב״ן מגדיר את הפן תשכח, אבל רבינו יונה כותב הרבה יותר פשוט ושווה לכל נפש, שהוא אומר שפן תשכח, הכוונה פשוטו כמשמעו, לא לשכוח את השם. לא לשכוח שהשם נמצא כאן.
לטה תרפנו מיני, השם לפניך, כפשקות, כמו ההלכה הראשונה של שולחן ערוך שהביתי, השם לנגדי תמיד, לא להסיח, כמו שיש מצווה שאסור להסיח דדת מהתפילין, כמו הכהן הגדול שאסור לו להסיח דדת מהציץ, שם השם, אז ככה, כל יהודי הוא גם כהן גדול, יש לו ציץ, קודש לשם, ואסור להסיח את הדעת מהקודש ברוך. עכשיו, המצווה הזאת, עם הגדר דווקא של רבנו יונה, לא הגדר של הרמב"ן, דווקא הגדר הזה, הפירוש של רבנו יונה, שפשוט לא לשכוח את השם, אחר כך הוא כותב, כאילו הוא כותב מה יוצא מזה, שהאדם כל הזמן חושב על השם, לא מסיח דעת מהקודש ברוך. יוצא מזה, שהוא מגיע ככה זה הלשון שלו שכתוב שם בספר, כתוב שהוא מגיע קודם כל ליראה, יראת שמיים, דבר שני הוא מגיע לצניעות, הוא כותב. אדם שכל הזמן השם לפניו, אז הוא ירא, ואחר כך הוא מגיע למידת הצניעות, הצנע לכת עם השם אלוקיך, אחר כך הוא משתמש בביטוי מאוד מאוד מקורי ויפה, הוא מגיע לקישוט המחשבות. ובעצם כל הזמן השם לפניו. אז זה מקשט לו את המחשבות שלו. יש לו רק מחשבות טובות. מחשבות יפות, יפהפיות. מה זה מחשבה טובה? מה זה קישוט המחשבה? יש ביטוי בחסידות, חשוב טוב יהיה טוב. כל הזמן הוא חושב טוב, גם כן הוא מצייר את העתילה, יהיה טוב. תמיד יהיה טוב, בטוב, תמיד אופטימי. זה ביטוי שאומר שאם אדם כל הזמן השם לפניו, אז זה מביא אותו לקישוט המחשבות. אחר כך הוא כותב עוד משהו לביא, זה מביא אותו לתיקון המידות. עם כל ההנהגות, ההתנהגות המחויבת לפי רצון השם יתברך. אז עוד הפעם, יש לו יראה, צניעות, פשוט המחשבות ותיקון המידות. הכל זה בא מכך שהאדם מצייר את השם לפניו תמיד. כלומר, מקיים את הפסוק הזה, הישמר לך, פן תשכח את השם לגבי. זה המצווה. אז אם כן, זה מצוות לא תעשה, אבל התוצאה של המצוות לא תעשה, זה כל הדברים הכי טובים שבעולם, כאילו, הכי מושלם שיכול להיות. עכשיו, איפה הדבר הזה כתוב? זה לא כתוב בספר התניא, לכאורה, הוא לא פוסק, אבל זה כן. יש עוד לפני ספר התניא, מאיפה זה בא ספר התניא? ספר התניא זה בא מהבעל שם טוב. והעבורת הזה, לא שהוא כותב בפירוש שזו המצוות, לא תעשה פן תשכח. אבל העניין הזה, לא להסיח את הדעת מהשם, שזה המעלה הכי גדולה אצלו, מי שעובד את השם. זה כן כתוב בשם טוב. זה אחד מיסודי היסודות של החסידות. אבל הוא כותב את זה, פסוק בתהילים, פסוק אחר. כתוב, אשרי אדם, לא יחשוב השם לא אבון, ואין ברוחו רמייה. אומר אבא שם, זה דרוש. אומר אבא שם, טוב, אשרי כזה אדם, אתם קוראים אדם, כל יהודי הוא אדם, אשרי אדם, לא יחשוב השם לא אבון. הפשט הוא, אשרי אדם כזה שהוא צדיק אמור, שהשם לא חושב לו שום אבון, אין לו אבונות. לא, אומר אבא שם, טוב, אשרי אדם כזה, לא יחשוב השם, שאם לרגע הוא לא חושב על השם, לא אבון. אצלו, בינו לבין עצמו, זה נחשב לו אבון הכי גדול. משהו כל כך רגיש לשיוויתי השם, שאם לרגע הוא פתאום תופס את עצמו, שהנה, הסחתי את דעתי מהקודש ברוך הוא, אז בשבילי זה האווירה הכי גדולה. כך הוא דורש את הפסוק. אשרי אדם לא יחשוב השם לא אבון, בשבילו זה אבון. אשרי כזה אדם. יש עוד פסוק, אשרי אדם מפחד תמיד. מה הוא מפחד? גם כתוב, שהוא מפחד מהסך הדעת. אז יש אשרי אדם, אז אשרי זה מאושר. מאושר אותו אחד ש,
מפחד תמיד מהסך הדעת, או רש"י כותב גם לשכוח את התמות שלו. זה הכל מתחיל מהסך הדעת מהקדוש ברוך הוא. אבל כאן זה הפירוש של רבי שם טוב, שזה דומה לפירוש של רבנו יונה, הפן תשכח, זה אשרי אדם לא יחשוב השם אהבה. רק מה שנוסיף, מה שאמר לצוף הפסוק, שזה בדרך כלל לא מקשרים את זה. סוף הפסוק הוא אשרי אדם לא יחשוב השם לא אבון ואין ברוחו רמיעה. עכשיו, המילה הזאת רמיעה, רמיעה זה להיות רמי. זה גם בחסידות, במיוחד בחסידות חב"ד, יותר מכל השאר הזרמים של החסידות. המושג הזה רמי זה מאוד מאוד חשוב בעבודה. עד כדי כך שאומרים, שמדברים על הזכות של הספר הזה, ספר התניא, אז החסידים היו אומרים שאם רוצים לומר את כל ספר התניא הזה בשלוש מילים, הכל בשלוש מילים, אל תהיה רמאי. זה כל הספר. לא לרמות את עצמך, לא לחשוב שאתה צדיק ברגע שהלוואי בינני, הלוואי שתהיה בינני שאתה. אל תהיה רמאי. עכשיו, איפה כתוב שלא צריך להיות רמאי? זה בעצם זה הביטוי הזה, באותו פסוק. פסוק של הבעל שם טוב, ואין ברוחו רמייה. הוא לא מרמה את עצמו לגבי העבודה שלו. אפילו אחד בדרגה כזאת, שמסיח את הדעת מהשם ומחשיב את האבון, אז גם כאן יכול להיות רמאות. אפילו כאן, אפילו דרגה מאוד מאוד גבוהה, דרבה, בדרגות הכי עדינות מה שנקרא דקות בנפש, שמה יכול להיות רמאות. לכן צריך לחבר את זה ביחד, שאשרי אדם לא יחשוב השם לא אבון, וגם ואין ברוחו רמייה, שלא ירמה את עצמו בכלל, שנקי טהור, אמת, אמת לאמיתו. עכשיו, אמרנו, אם כן, ארבע מצוות מיוחדות של רבינו יונה מובא בספר חרדים. נעשה מזה יוד כבב, כן? שזה יעזור להבין את העניין. המצווה הזאת שלא להסיח את הדעת מהשם, שזה מצווה לא תעסיק, היא שומר לך פן תשכח את השם אלוקיך, אז זה נקודת החוכמה בנפש. שיביתי הווי לנגדי תמיד, לא להסיח את הדעת מהקדוש ברוך הוא, זו נקודת, זה נקרא היוד של שם השם. המצווה להתבונן בגדולת השם, או לפי התניא, זה דעת, זה ידעת וידעת היום, דעת אלוקי אביך ועובדיך בלב שלם, שזה מביא ללב שלם. אבל לא שההתבוננות זה בשביל להוליד את הלב שלם, זה מביא. זה מביא בדרך ממילא ללב שלם. הדעת אלוקי אביך, זה התבוננות הבינה, זה העילאה של שם השם. המצווה שהוא כותב, שעל כל יהודי, כל יום וכל רגע, לזכור את החסד שהשם עושה איתי. השם הוא אבא, אני הבן או הבת של הקדוש ברוך הוא, אבא אוהב אותי, משגיח עליי, כל הזמן משגיח ועושה איתי חסדים גדולים. זה, מה זה הרגשת הבן, שאני בן, שאבא אוהב אותי ומשגיח עליי? זה נקרא, זה ערן פין, זה אבב של שם השם. חסד זה יום הדעזיל עם כולו יומין. לזכור את החמד, יש להתבונן בשם. ויש לזכור כמה שהשם הוא טוב. להתבונן בשם נטו זה בינה. אבל לזכור כל הזמן כמה שהשם הוא טוב, וטוב לי. ולכולנו הוא טוב, ואבא טוב, זה כנגד הוו של שם השם, זה המידות. האחרון, שזה ראי נתתי לפניך היום את החיים ואת הטוב ואת המוות ואת הרע ובחרת בחיים, זה באמת כולל את כל התורה כולה. איפה? במלכות, בתכליס. מלכות זה נקרא תכלית, תכליס. התכליס הוא שאני צריך לבחור כל רגע לדעת שעלה יש לי בחירה חופשית.
אף על פי שהכל צפוי, הרשות נתונה. רשות זה גם כן ביטוי של מלכות. וזו המלכות שלי, שיש לי בחירה חופשית, וכל הזמן יש סיכון מסוים. ומצד השם, השם הוא רק טוב, כל הזמן הוא מיטיב איתי, עושה איתי חסד. אבל אני כל הזמן צריך לבחור בין טוב ורע. וכל פעם שאני בוחר, אני מקיים מצוות רצון השם, הרצון השם זה המלכות של השם. אני בעצם ממליך, בזה שאני בוחר בחיים, אני ממליך את השם עליי, שזה הרצון שלו, והיה השם למלך על כל הארץ, והיום הוא יהיה השם לך. עכשיו, עד כאן זה היה הרחבה על המצווה של התבוננות, עצם מצוות ההתבוננות, שזה לשד השמן של כל חסידות חב"ד, שצריך להתבונן. אם נחזור רגע למצווה של קדש עצמך, שזה קדושים תהיו, שאמרנו שהוא כותב את הפעמיים בתניא. הוא כותב את זה בסוף פרק אף זיין, הוא כותב ככה. וזה שאמרו רזל, אדם מקדש עצמו מעט למטה, מקדשין אותו הרבה מלמעלה. כשאדם מקדש את עצמו מעט, שהוא פורש גם מהדברים המותרים, כמו שאמרנו, מה שמותר מיותר, אז מקדשים אותו הרבה מלמעלה. לבד, עכשיו כאן הוא כותב שזו מצוות עשה. לבד מה שמקיים מצוות עשה של תורה, הוא לא כותב קדושים תהיו, זה כותב במקום אחר, והמוני המצוות שכותבים את זה, כותבים את זה מהמילים קדושים תהיו, והוא כותב את זה מהמילים והתקדישתם, כאן בפרק הזה, שזה כתוב בסוף פרשת קדושים וגם בסוף פרשת שמיני, והתקדישתם והייתם קדושים. עכשיו מחלק את זה לשתיים. מה ההבדל בין והתקדישתם לבין והייתם קדושים? אז הוא אומר והתקדישתם, הרי והתקדישתם זה לשון מתפעל. והתקדישתם. מה זה מתפעל? שהאדם עושה את עצמו. אם הוא צריך לעשות את עצמו, הכוונה שזה לא זורם בדרך ממילא. זה עדיין לא בטבע שלו להיות קדוש, הוא לא באמת קדוש, הוא רק מתקדש. כמו שגם בלשון החסידות עושים דיוק דומה בין המילה מתבטל לבין בטל. יש אחד שהוא בטל במציאות. שהוא בטל, הוא לא כאן, אין אני. יש אחד שכל הזמן הוא צריך להתבטל. ושהוא מרגיש את עצמו יש, אבל הוא יודע שיש עין שמהווה את היש שלי, וכל הזמן אני בתנועה נפשית של להתבטל. אז כמו שיש להתבטל ובטל, כך אותו הדבר, יש להתקדש ויש קדוש. של להתקדש זה לשון מתפעל. עכשיו, רק הקדמה בדקדוק. כל לשון התפעל זה במלכות, כתוב. הרי יש שבע צורות של פועל בלשון הקודש. יש קל, יש פועל ויש נפעל, יש פעל ויש פועל, ויש מפעיל ויש מופעל, שזה יד, זה קו ימין, אני אומר את זה רק אותיות, מה שנקרא אותיות פורחות. הפועל הקל והנפעל זה חסד ונצח בקבלה. הפיאל שזה חזק והפועל זה גבורה והוד, המפעיל והמפעל זה באמצע, זה תפארת ויסוד, אבל בסוף יש מתפעל, שמתפעל זה מלכות, שזה פעולה שחוזרת על עצמו, על הגברה, זה בתוך הגברה. עכשיו הוא אומר שהתקדשתם כשמקדש עצמו במותר לו, מה שהפירוש האמירה הזאת להתקדש והתקדישתם זה שמקדש את עצמו מותר לו, פירוש והתקדישתם שתעשו עצמכם קדושים, כלומר אף שבאמת אינו קדוש מובדה מסתרה אחלה. הוא לא צדיק שהוא קדוש, הוא הלוואי בינוני. כל הספר הזה מדבר לבינונים, לכן הוא מביא את הפסוק הזה. שהבינוני צריך להתקדש, הוא לא קדוש אבל הוא עושה פעולה, הוא עושה התקפיה של להתקדש.
אף על פי שאינו קדוש מובדה מסתרא אחרא, כי היא בתוקפה ובגבורתה, סתרא אחרא זה עדיין בתוקפה ובגבורתה אצלו בלב. בלא מודע, יכול להיות שבמודע הוא 100% בסדר. זה כל החידוש של התניא, שיש מודע ויש לא מודע. ואל תחשוב בגלל שהמודע שלך בסדר, שאתה בסדר. מי יודע מה יש לך שם בתת מודע? אז זה נקרא שהסתרא אחרא עדיין בתוקפה גבורתה, כתולדתה בחלל השמאלי של הלב. רק שכובש, מה הוא עושה? הוא עושה מצווה. מצוות עשה מן התורה, שזה קדש עצמך ומותר לך, שכובש יצרו, זה איזו גיבור, זה הגיבור של הרמב״ם, שכובש את יצרו ומקדש עצמו. אז זה, עד כאן זה הפירוש המילה, והתקדישתם, לשון מתפעל. אבל מה אחר כתוב? כתוב, והייתם קדושים. שסופו, מה זה והייתם קדושים? שאחרי הפעולה שלכם על עצמכם, שזה גם המלכות שלכם, ובחרת בחיים שמענו קודם, שלכם, והתקדישתם, אחר כך יש הבטחה שהתורה מבטיחה לך, והייתם קדושים, כלומר סופו להיות קדוש מובדל באמת מהסתרא אחרא, על ידי שמקדשים אותו הרבה מלמעלה, ומסייעים אותו לגרשם מליבו מעט מעט, שזה נקרא שכולי היי ואולי, אם האדם מתמסר בעבודה שלו להיות בינוני, אז כולי היי ואולי שמן השמיים יזעקו אותו גם להיות צדיק של התניא, שזה מישהו קדוש באמת. הוא מסיים את הפרק הזה, פרק הזיים, עם ביטוי שכתוב פעמיים בתורה, מעט מעט. איפה זה כתוב מעט מעט? מעט מעט הגשנו מפניך, כתוב פעמיים לגבי ירושת ארץ ישראל. ורק בהקשר הזה, ירושת הארץ יש את הביטוי מעט מעט, כתוב בקבלה שמעט מעט זה רחל בגימטריה. בתיקון רחל, תיקון חצות, מכוונים את זה דמעה דמעה, שהיא מורידה שתי דמעות, רחל מבקר בניה. והדמעה דמעה שלה זה מתרגם למעט מעט הרגשנו בניך, לרשת ארץ ישראל נקרא לבנות בניין פרצוף רחל, וזה על ידי מעט מעט. אז עכשיו הוא אומר את זה בנפש, שאם האדם עושה את הקדש עצמך במותר לך, אז הוא אומר שהשם עונה אחריו מלמעלה, והוא מגרש בפנימיות, זאת אומרת הוא לא שליט על התת מודע שלו, רק על המודע הוא שליט. אבל אם אתה עובד במודע, השם כבר מעט מעט יגרש את הרע מהתת מודע. כלומר שבעצם הרע שיש כאן, כאילו הרע שהאויב שלנו כאן בארץ, הוא התת מודע שלנו. זה הבא התליה. ועל זה כתוב מעט מעט על גרשנו מפניך מתי, צריך לעשות משהו, צריך לעבוד ב... בגלוי להיות גיבור, גיבור בהתקפיה, התקפיה סתרא אחרא, שזה נקרא והתקדישתם. עכשיו כמו שיש כאן רמז לרחל בסיום שלו מעט מעט, אז יש גם כן רמז מופלא, שזה הביטוי אולי היחיד בתנ"ך, שרמוז השם חווה האישה הראשונה בביטוי הזה, והתקדישתם והייתם קדושים. והתקדישתם זה מילה גדולה של אותיות, שזה נדיר כמה אותיות יש במילה הזאת, והתקדישתם. שמונה אותיות. יש מילה אחת בכל התורה של 10 אותיות. אבל זה מאוד מאוד נדיר. 7 זה כבר נדיר ביותר, כל שכן 8. והלאה. אחר כך כתוב והייתם, כמה אותיות והייתם? 6 אותיות. קדושים, כאן כתוב מדי, כמו תמיד בתניא הוא כותב מדי, כתיב מדי. אבל בתורה כתוב חסר. כמה אותיות יש קדושים? יש ה', 5 אותיות. אז מה זה כותב? רק מספרי אותיות. והתקדישתם, והייתם קדושים. החטא זה לא אות של שם הוויה, אבל הוו כשל חווה,
זה ייחוד תתא של שם הוויה, וווקה. אז זה עושה המבנה, והתקדישתם והייתם קדושים, ובעצם זה כותב המילה חווה. עכשיו זה, תחפשו עוד פעם בכל התנך, שיש מילה גדולה של 8 אותיות, ואחר כך מילה של 6 אותיות, מילה של 5. מסופקנים, אני לא בטוח, היום אני אומר 100%, מסופקנים אם יש עוד דוגמה כזאת. והתקדישתם והייתם קדושים. עכשיו זה כתוב פעמיים. מה זה לומד? זה מי שלמד קצת כיפי האריזה? לא, אם זה, אם זה לומד, זה חווה הביטוי הזה. שהתקדישתם, החטא כאן זה העבודה שאני עושה. זה המלכות, והתקדישתם המתפעל. והייתם קדושים זה מלמעלה הוא כותב, זה מה שמקדשים אותו הרבה מלמעלה, זה השם עושה, באמת זה עוזר של שם השם. תיקון חווה, כמו שיש תיקון אחר, יש תיקון חווה. מה זה שזה מופיע פעמיים, פעם אחת בסוף שמיני. מה זה, מה כתוב שם שמיני, איזה הלכות יש שם? זה מאכלות אסורות. אחרי המאכלות האסורות כתוב התקדישתם, כלומר, קדש עצמך במותר לך, בעניין מאכל. ואחר כך כתוב עוד הפעם, בדיוק אותן מילים, והתקדישתם והייתם קדושים, בסוף פרשת קדושים. מה היה כתוב שם, איזה איסורים? הריות. אז כאן זה כתוב לגבי מאכלות, כאן זה כתוב לגבי הריות. עכשיו, זה ש, שזה רומז, שהמבנה כאן זה מבנה שרומז לחווה, אז מה, מה זה אומר בקבלה? לא רק בקבלה, זה מדרש שחזר בעצם. מה זה חווה פעמיים? קוראים, היו שתי חוות, לפי חזר. קוראים לה חווה ראשונה וחווה שנייה. חווה ראשונה חזרה להפרה ויש חווה שנייה. זה, אם כן, יש פה כזה רמז כל כך יפה, שספק אם יש עוד פעם בתנך כזה דבר, חטא ובהי אותיו, בביטוי שלם, והתקדישתם, והייתם קדושים, אז מן הסתם זה אומר, האריזה אומר שחווה ראשונה זה השורש של לאה, של מחשבה, אותיות המחשבה. החווה השנייה זה השורש של רחל, שזה אותיות הדיבור, עמדית קסיה ועמדית גליה. אז כנראה שהגבורה, הקדושה, הקדש עצמך ומותר לך לגבי מאכלות, זה תיקון של חווה ראשונה, שזה לאה, ואילו תיקון על זה מאוד מתקבל על הדעת ככה, התיקון של עריות, זה התיקון של חווה שנייה, של רחל. דווקא זה הוא כותב כאן, הוא מתכוון ודאי לפסוק בפרשת קדושים, לא פסוק הראשון בפרשת שמיני. זה הפסוק שבא בהמשך לכל פרשת קדושים. זה קדושים תהיו, כמו שרש"י אומר, שבכל מקום שיש גדר ערווה, שם יש קדושה. עכשיו, יש עוד פעם אחת שהוא כותב את זה בסוף פרק למד, הוא כותב ובפרט בעניין לקדש עצמו במותר לו שהוא מדאורייתא. הוא מדגיש עוד הפעם שהקדש עצמך במותר לו זה מדאורייתא, כמו שכתוב קדושים תהיו. אז כאן הוא מביא קודם כל את הקדושים תהיו, שבאמת הלומדי, מי שלומד את מצווה, הוא לומד מקדושים תהיו, לא מהפסוק והתקדישתם. וגומר, והתקדישתם, הוא כותב, אף פי שזה תחילת הפרשה וזה סוף הפרשה, הוא מחבר אותם ביחד, הוא אומר שכתוב, כמו שכתוב, קדושים תהיו וגומר, ואחר כתוב, והתקדישתם וגומר. אז כאן שוב הוא אומר, והחידוש הוא שהוא כותב את הקדושים תהיו. עכשיו, אחרי כל זה נסיים עם רמאמן, שאלו, מה יכול להיות הסיבה שדווקא שני אלה, שתי המצוות האלה, אל תלבי מחדש, שזה מצוות עשי דאורייתא,
קדושים תהיו כאן בחלק הראשון, וידעת היום בחלק האחרון של התניא. בשביל זה נעשה גימטריה. אנחנו אוהבים לעשות גימטריות. זה נקרא, המצווה הראשונה זה קדושים, שוב, כמו שכתב כאן בפרק למד, זה מהמילים קדושים תהיו. גם פירוש הרמב"ן, מי שרוצה לראות איך הרמב"ן, בצורה הכי חריפה, כותב שאם אתה לא מקדש את עצמך במותר לך, אתה עלול להיות נבל ברשות התורה. אז זה על הפסוק קדושים תהיו. שוב, זה הפרשה שנאמרה בהקר. אז יש לנו קדושים תהיו, יש וידעת היום. קודם כל נשים לב ששניהם זה גם עוד בדיוק אותו מבנה. יש שתי מידים, חמש אותיות, ארבע אותיות. קדושים תהיו, חמש, ארבע. וידעת היום גם כן, חמש, ארבע. עכשיו מה נעשה את החשבון, מי שיכול לעשות חשבון? קדושים תהיו. קדושים זה 454, תהיו זה 421, כמה ביחד? 875. אחר כך, וידעת היום. ידעת זה 490, היום זה 61, ביחד זה 551, כמה פה ביחד? 875 ו-551 שווה 1426. נחלק את זה לשתיים, שזה הממוצע של שני הפסוקים האלה. 713, שמה זה איזה מילה הזאת? תשובה. שמה המילה שכתוב אחרי וידעת היום? בשבות האותיות, אותיות תשובה. עכשיו, אמרנו את זה, את הרמז הזה, בגלל שבהשכחה הפרטית, אמרנו שבא לה יום הולדת והגאולה, רבי הרייט, הוא חילק את התניא לשיעור יומי. והשיעור יומי של היום, של י' ג', זה כבר י' ג', תמוז, והתחלת פרק ד' באיגרת התשובה, ששם הוא כותב, זה המקום שהוא כותב, גם מי שיש לו תוך את זה, להתחלת פרק ד', שזה החיטת, קוראים לזה החיטת. התקנה של הרבי הבא ליום הולדת והגאולה, זה כל יום ללמוד חומש עם רש"י, פרשה אחת, וכל יום לומר תהילים, לפי החלוקה לחודש, וכל יום ללמוד קטע בתניא. לפי החלוקה שוב בעצמו חילק. אז אם פותחים את איגרת התשובה להתחלת פרק ד', אז שם הוא, אחרי שלושה פרקים שהוא הסביר עניין של צומות, ועשה מזה תפל ולא עיקר, שכל עניין הצומות, מה שכתוב בספרי המוסר והקבלה, זה לא עיקר התשובה, זה משהו תפל. אחר כך, כאן בפרק ד', הוא מגיע לעיקר התשובה, שזה בלב, ושזה לשוב אל השם, בלב. וכאן זה המקום שהוא כותב הפיסות שיש שתי תשובות. יש תשובה תתאה, שזה תשוב, לפי הזו זה תשוב היי תתאה, ויש תשובה הילאה, שזה תשוב היי הילאה. היי תתאה זה היי של המלכות, היי הילאה של של אמא, מה שאמרנו קודם, לאה ורחל, אלמא דאיתקסיא, אלמא דאיתקריא, מחשבה, דיבור. כל אחד יש לו את התשובה, והוא גם כותב משהו מאוד חזק, מאוד חשוב וחזק בשם ספר ראשית חוכמה, שמה שכתוב בזוהר בכמה מקומות, שהפגם הברית אין תשובה, ככה משמע, אז חס ושלום, אי אפשר לומר שאין תשובה, אין לך דבר שעומד בפני התשובה. רק מה מסביר הספר ראשית חוכמה, שהכוונה שתשובת התא לא מספיקה, חייבים להגיע לתשובה אלא בשביל לחפר על פגם הברית. כל זה החיטה של היום. אז עיקר החידוש כאן שיש שתי רמות של תשובה, שתי תשובות. תשובת התא, תשובה אלא. תשובי תא, תשובי אלא.
עכשיו גם פה, עכשיו ראינו רמז שאומר שתי תשובות. בגלל שקדושים תהיו, וידעת היום זה תשובה תשובה. וגם וידעת היום כתוב בפירוש והשיבות, שזה אותיות תשובה. אז מה, איך אפשר לומר? אפשר לומר שבפשט, זה שהאדם הוא גיבור לכבוש את יצרו, עושה התקפיות, מקיים את המצווה גם לפי רבינו יונה, שמענו כולו, הוא בחרת בחיים. מתוך זה שגם דבר מותר, אם הוא תאווה בהמית שלי, זה דבר הזה אסור. אני צריך לעמוד על המשמר וכל הזמן לקיים את ההתקפיה. אפשר בהחלט לומר שזה תשובה תתאה. יש וורט מפורסם של הרב המגמי ומזריץ', התמיד המובהק של הבעל שם, מעלי מקומו של הבעל שם טוב, ברבי של האדמו"ר הזקן שבלתניא, שהוא אמר שמה שכתוב בגמרא, שהאדם צריך לומר שאני רוצה את הבשר החזיר, אבל מה יעשה אבי שבשמיים גזר עליי? הוא אמר, זה לגבי כולם, לגבי צדיקים. אבל בעל תשובה, מי שנכשל בזה, בעבר, ואכל את הבשר החזיר רחמן ליצלן, התשובה שלו, צריך בתשובה שלו להגיע לדרגה שיאמר אי אפשי. שאני ממש, זה נמאס, הוא צריך, רק רואה חזיר, הוא מקי, מרוב מיאוס. צדיק אמור לו, אל תקי, עד רב. תאמר שאם לא הציווי שלו, ריבונו של עולם, שהאבי שבשמיים, מה יש? אבל בעל תשובה הוא צריך להכיר, שזה נאמר שאי אפשר, שלא רוצה את זה, זה ככה זה יש וורט של המגיד. עכשיו, בעצם הוורט הזה הוא מאוד מאוד קרוב לזה, שהוא קורא לעצם הנשמה שלו, כמו שמענו כל משם הרבי, כדי לקיים קדש עצמך במותר לך. איזה צדיק זה לא כל כך עניין שהוא, אין לו תאוות יותר מדי. אז לומר שמה שמותר זה מיותר לך, זה תאווה בהמית שלך, איזה צדיק זה לא כל כך רלוונטי. למי זה כן רלוונטי? הדבר הזה ביותר. אבל כל המצווה הזאת המיוחדת של קדש עצמך במותר לך, זה בעיקר נוגע לבעל תשובה. שזה תוספת, כאילו הבעל תשובה מקבל לעצמו תוספת של לקדש את עצמו גם במותר, שמה שמותר מיותר. עכשיו, כששאלו את האלתר רבי, האדמו"ר הזקן בעצמו, מה אתה, אתה צדיק? הבעל תשובה, אז הוא אמר שהוא בעל תשובה, שהוא רצה לקרוא. ודאי הצדיק גמור, אבל עיקר העבודה של החסידות זה להיות בעל תשובה. הוא רצה עד כדי כך שהוא רצה לקרוא לחסידים לא בשם חסידים, בשם בעלי תשובה. רק שהוא אמר שלמה לא קוראים לחסידים בעלי תשובה, שזה לכאורה השם הכי מתאים, וזה הכוונה האמיתית. אז הוא אמר שאם הייתי קורא לתלמידים, לחסידים בעלי תשובה, אז היו חושבים שאני מתכוון שמישהו לא חסיד הוא רשע. אבל אני מתכוון הפוך, אני מתכוון מישהו לא חסיד הוא צדיק. אבל לא היו מבינים את הכוונה שלי. היו חושבים שאני חושב שמישהו שלא חסיד הוא רשע. לכן, בגלל זה הוא נמנע מלקרוא לחסידים בשם בעלי תשובה. בכל אופן, העניין הזה שקדש את עצמך ומותר לך, זה דבר שמאפיין בעל תשובה אמיתי. וזה דווקא תשובה תתאה. זה הבסיס, ההובחה, זה פחד, זה המהפות שלו. זה היסוד שלו. ואילו המצווה השנייה שכתוב בסוף, שזה להתבונן, ולא סתם להתבונן, לדעת בידיעת המציאות, בהפשטת הגשמיות, לדעת את כל סדר ההשתרשלות וכולו, זה פשיטה שזה תשובה אליו, בגלל שזה בינה.
וזה שכותב כאן בחיטה של היום, שדווקא תשובה אלאה היא מחפרת, היא מתקנת את כמה ברית, הסימן שזה הדבר, כמה שצריך להתקדש עצמך במותר לך. גם לגבי, הרי זה כתוב בהקשר לעריות. בכל אופן, פגם הברית, צריך להתבונן בזה גופה, שזה מה זה פגם הברית? זה בזבוז כוח עצמי. שאתה מבזבז את עצמו. יש ביטוי של הרבי רשב, שמעלים את השלמות העצמית של עצמו. וכדי לתקן את זה, צריך לקרוא מן ההיעלם אל הגילוי, להחזיר את, את העצמי, את הכוח העצמי, את השלמות העצמית. וזה, כך הרבי הרשב מסביר, זה עושים את זה דווקא בהעמקה, עד כדי הפשטת הגשמיות. בדיעת רזין דאורייתא, זה נקרא התיקון הכללי לפי דרך חב"ד. שזה המצווה של וידעת היום. דע את אלוקי אביך ועובדהו בלב שלם. עכשיו, נסיים ממש רק בכך ש... קודם אמר לו וידעת שזה שייך לבינה במצוות של רבנו יונה. וגם עכשיו אנחנו אומרים שזה בינה. ואומרים שהקדש עצמך ומותר לך זה בסיס של מלכות, של בעל תשובה, של תשובת התורה. אבל יש כלל גדול בקבלה שתיקון המלכות זה בא מאבא, השם בחוכמה יסד ארץ. אבא, הביטוי בזור זה אבא יסד ברטה, שאבא מייסד את, את הבת, שהיא המלכות. לענייננו, שאני אומר, קדושים תהיו. והתקדישתם, והייתם קדושים, המילה כאן זה קודש. קודש, קודש זה מילה בגמי, זה נבדל. מה זה קודש בקבלה? קודש זה חוכמה. כמו שקודם דיברנו שחוכמה זה פן תשכח, שזה לא להשיח דת רגע, ואשרי אדם לא יחשוב הווי לא אבון, ואין ברוכו רמייה. אז עכשיו המושג קודש זה חוכמה, ואכן כתוב בחסידות בפירוש, שכדי לקיים את הקדש עצמך ומותר לך, שאמרנו שהקיום זה במלכות, זה תשובת התאה, אבל הכוח לזה, לקדש, הקודש, זה בא מאבא. שזה יותר מהכוח להתבונן. אנחנו רוצים פה להשתים את התמונה כאן. מצד אחד להתבונן זה הילאה וזה תשובה הילאה, ויש בזה גם כן תיקון הברית, כל המעלות האלה המיוחדות. הקדש עצמך זה והתקדישתם, שזה לשון מתפעל, שזה תיקון הגברא במלכות, בבסיס. תיקון רחל, מעט אז, גם מעט מעט הגרשנו, שזה גילוי של תיקון רחל מלמעלה. אבל מאיפה זה בא, הכוח בנפש, לקדש עצמך ומותר לך? הגבורה הזאת, בלשון הקבלה זה בא מגבורה דעתיק, האיזו גיבור, זה גבורת העתיק שהוא מתלבש ומופיע בחוכמה אילאה, דעת צידות. כלומר שיש נקודת החוכמה היוד של שם השם בתוך הנשמה של כל יהודי, וזה מה שנותן לך את הכוח של קדש עצמך. אז אם כן, כל אחד, לפי זה כל אחד יש לו מעלה, יש פה שתי תשובות, אבל דווקא השורש של תשובת, מה שקראנו תשובת תתאה, זה בא ממקום יותר גבוה, יותר, עוד יותר עצמי. שזה קודש, קודש מילה בגרמי. זה פנימיות אבא, שזה ביטול, קוראים זה מידת העין. עין מזל לישראל. מה שיהודי יש לו עין, עם העין שלו, הוא יכול לקדש את עצמו במותר.
אחר כך, עם יגיעת נפש, הוא יושב ומתבונן ומעמיק, עד שהוא יודע בהפשטת הגשמיות את האלוקות. אז אם כן, זה היה הנושא הערב, נדבר על שתי המצוות האלה שהאלתר רבי מחדש כאן בספר התניא, שכל יהודי הוא מחויב לפי זה, מצוות עשה, שתי מצוות עשה דאורייתא, גם קדש עצמך ומותר לך, וגם וידעת היום, קדושים תהיו, תהיה קדוש, אתה יהודי צריך להיות קדוש, כי קדוש אני השם אלוקיכם, יש עוד פירוש כתוב בחסידות שהידי שמקיימים את הקדושים תהיו, כי יש הרבה פירושים מה ההמשך, כי קדוש אני השם אלוקיכם. הפירוש אחד הוא שכי קדוש עושים קידוש השם. קדושים תהיו, כי קדוש, אין קידוש, הרי יהודי כאן בעולם הזה לקדש שם שמיים. אחד מהפירושים הוא שהקידוש השם שיהודי עושה, זה שיהודי כאילו מתגבר על תאווה, אף אחד לא רואה את זה. אם אני מתגבר ואוכל ביס אחד פחות או יותר. יש משהו שיהודי מקיים קדש עצמך ומותר לך, שהוא מקדש שם שמיים. קדש שם שמיים זה ברבים, כאילו יש בזה השלכה לרבים. עוד כתוב שכדי, למה הפסוק הזה, קדושים תהיו, למה זה נאמר בהקל? אז יש פירוש שבשביל לקיים את הקדש עצמך צריך כוח של רבים. לפי זה, זה משהו מיוחד שמקבלים כאן בארץ ישראל, בגלל רק בארץ ישראל יש דין של ציבור, של רבים. משה רבינו אמר את המצווה הזאת, קדושים תהיו בהקל, כהקדמה לכל שאר המצוות, מפני שרק אם יש רבים וכוח של רבים, וגם ביטול לכלל, כל פרט מקבל את הכוח לקדש את עצמו במותר לו, וממילא הוא ככה מקדש שם שמיים, וכתוב עוד יותר שאני השם כי קדוש, אני השם אלוקיכם. הוא גם מקדש את השם וגם עושה את השם אלוקיו. כמו שכתוב, שבת עד השם אלוקיך, תשוב בתשובה, עד שהקדוש ברוך הוא יהיה אלוקיך. מה זה אלוקיך? הטבע שלך, שנקרא הטבע היהודי, המודעות הטבעית. אז כל הדברים האלה דורשים בפסוק הזה, קדושים תהיו כי קדוש אני הוויה אלוקיכם. אז כן ידענו שנזכה לגאולה האמיתית, כמו שהיום זה גאולה של הרבי הקודם, אז שנזכה לגאולה האמיתית של עם ישראל בארצו, נזכה לקיבוץ גלויות שכולם יבואו לכאן, ואז היובל ינהג, היובל בשער הנון, ובא לציון גואל. שהרבה הרבה ברכה ביישוב בנוף הידון, הרי הרבה נוף יפה, הכי יפה כאן, גם בגשמיות וגם ברוחניות.